הקדוש ברוך הוא רוצה וחפץ במידת הענבה. אמרו חכמים בעירובין נונדלת, אם אדם משים עצמו כמדבר שהכל דשין בו, התורה ניתנת לו במתנה. אתה רוצה לזכות לתורה? אם אתה תהיה כמו מדבר, המדבר לא מתנגד, כל מי שבא למדבר דורך על המדבר, אין לו תלונות למדבר. אם תשים את עצמך כמדבר הזה שהכל דורכים בו, אז ממדבר מתנה, תזכה לקבל את התורה במתנה. אפילו שאתה לא בעל כישרונות, אפילו שאתה לא בעל זיכרונות, אפילו שאין בך שום מעלות. אם תהיה בך ענווה כמו מדבר, ואנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה, לא? מה אנחנו אומרים בסוף? בנפשי כעפר לכל תהיה. העפר רומסים אותו, הוא לא מתעונן. אם אדם יזכה לזה, יקבל את התורה מתנה. ועל ידי זה זוכים לשלום. מדבר סיני, אתם יודעים מה הגימטריה שלו? שלום. מדבר סיני, גימטריה שלום. לרמוז שהיו ישראל מאוחדים שם בשלום ואחדות. כי איש אחד בלב אחד. כפי שאתה אוהב את ישראל, ככה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. וזה רמוז, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. אז תקראו את זה ככה. ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. איך שאתה אוהב את רעך, כמוך אני אדוני אוהב אותך. איך שאתה אוהב אותו. כמה שאתם אוהבים יהודים, ככה השם אוהב אתכם.